דיברת קודם על הנושא של הכוח לגולש. ומצד שני, שאתם לא רוצים להיות בעמדת השופט. אז השאלה שלי, מה קורה במצב שבו יש ניצול לרעה של הפלטפורמה שאתם כגוגל, אתה כמנכ״ל אחראי עליה? אני חושב שבגלל שגוגל עובד על אלגוריתם, יש אנשים חכמים שיודעים לנצל אותו בצורה טובה ולקדם דפים מסוימים, לקדם תוצאות חיפוש מסוימות. ממשלות יכולות להשתמש בכסף כדי לקדם דברים מסוימים, לצנזר דברים אחרים, סין. אז השאלה שלי זה, אני לא כל כך מבין כשאתה אומר אני לא רוצה להיות השופט. מבחינה מוסרית, זאת אומרת, איפה הקו האדום? איפה הקו האדום שבו אתה אומר אני לא אתן שממשלות, ארגונים, פרטים ינצלו את המדיום שלי, את הטכנולוגיה שלי, את החברה שלי לרעה כדי להטעות ציבור? עוד פעם, אני נותן לך דוגמה את סין, אני חושב שזה מקרה ממש טוב שבו יש מילות חיפוש, לפחות מה שהיה לפני כמה שנים, שאתה לא יכול למצוא דברים מסוימים שאתה כן יכול למצוא ומקודמים. אתה גם יודע מה עשינו בסין, נכון? מה ההחלטה שקיבלנו בסוף? בוודאי. שאנחנו לא שם. נכון. כן, מנוע החיפוש שלנו היום. עד היום? כן, עד היום. כן. המנוע החיפוש שלנו היום הוא בהונג קונג. החיפוש בהונג קונג, על ה-URL של הונג קונג, הוא לא מצונזר. כן, ואז ביידו בעצם השתלטה על השוק, ומה שקורה היום זה שמיליארד סינים כן טועים. השאלה שלי אני אשמח לשמוע אם יש לך איפה הביקורת על גוגל שאישרנו את השוק לביידו, או שאתה רוצה להתלונן על זה שאם היינו שם שיתפנו פעולה וצנזר. באיזה צד אתה של המשחק, אני אבין ואז אני אוכל לענות. מצוין. כי בינתיים נראה לי אתה משחק על שניהם. מצוין, מצוין. קודם כל, אני לא שאלתי את השאלה בשביל להעביר ביקורת. אני רוצה לשמוע באמת את הדעה שלך. בכיף. אז בוא אני אענה לך. או שלא סיימת את השאלה. אז תראה, עוד פעם שאלה מצוינת. אני תופס את זה בצורה שהכי חשוב להבין, אני חברה שומרת חוק, אוקיי? אז אם נעשה משהו שהוא לא חוקי, בצו בית משפט, אני שומר על החוק, אוקיי? אם מישהו הושמץ, אוקיי? והוציאו דיבה על מישהו. וצו בית משפט אומר שהוציאו דיבה ו... מה? ותוריד את זה. כן, אני, אלא אם כן אני חושב שצו בית משפט הוא לא חוקי, אוקיי? ואתם יודעים שגוגל נורא שומרת על הפרייבסי של המשתמשים, ואם אנחנו חושבים שקיבלנו איזושהי דרישה שהיא פוגעת בזכותם של המשתמשים, אנחנו עלולים כמובן להביע את דעתנו בצורה מאוד ברורה על זה, כמו שהיה בארצות הברית לפני כמה שנים. אבל אנחנו חברה שומרת חוק. מה זה אומר? זה אומר שאם החוק בסין אומר ש... ממשלת סין יכולה לצנזר חיפושים, אני יכול או להיות בסין, ואני חייב לעמוד בחוק, כי אני לא פורע חוק, או לא להיות בסין. זה הבחירה, אוקיי? זה לשאלתך שם. ובעניין הזה רק להיות ברור, מה שחוקי, אוקיי, אנחנו עומדים בחוק. לדוגמה, אני אתן לך דוגמה. אני אתן לך דוגמה דווקא מאוד מעניינת, קונטרוברסיאלית. יש אנשים שמחפשים חומר נאצי באינטרנט. בסדר? הם מחפשים חומר נאצי באינטרנט. זה מה שהם מחפשים, זה מה שהם מבקשים. עכשיו, אתה יכול להגיד, מבחינה ערכית, לא נכון, אני לא רוצה שהם ימצאו את האינפורמציה. אחרים יגידו, אחרים שמתנגדים כמובן לרעיון הנאציזם, יגידו, רגע, רגע, למה אתה לא מאפשר להם להגיע לאינפורמציה? ההפך. תאפשר להם להגיע לאינפורמציה, שנדע מה האינפורמציה שהם ניזנים ממנה, שנלמד מה, איך שוטפים להם את המוח, שנדע באותו רגע שמחפשים את זה להעלות תכנים, שיסבירו להם למה הם מחפשים את התכנים הלא נכונים, אוקיי? אז אני אומר, יש נושאים שלדוגמה, אחד יבוא ויגיד אסור שיהיה, השני יבוא ויגיד צריך שיהיה. ממשלת גרמניה, לדוגמה, החליטה בעניין הזה להוציא את זה כנגד החוק, אוקיי? אין אתרים שעושים פרומושן לדייט הנאציזם, לכן לא, זה לא יופיע, כי זה בחוק הגרמני. זה הכוונה שאני אומר, גוגל נורא נזהרת, אוקיי,
לא לחוקק את החוקים. אתה צריך להבין, אנחנו מאוד מאמינים ב-freedom of expression. אנחנו מאמינים בצורה מאוד מאוד עמוקה שהאינטרנט צריך להיות כלי שמאפשר לאנשים להביע דעות מכל קצוות הקשת. גם דעות שהרבה פעמים אני או אתה יכולים לא להסכים איתם או מאוד לא לאהוב אותם. אוקיי? זה value מאוד משמעותי לחברה. כמובן שזה לא value שמצדיק לעבור על חוקים במדינות. אוקיי? זה פחות או יותר ה-balance בין הדברים האלה.